שלום חברים, כאן עידן ואנחנו פה בעוד סרטון חדש. וואו! והיום אני רוצה שנתמקד בפקודות ומתחילים. אז יש כמה פקודות, אני אראה לכם חלק, יש המון פקודות. אני כרגע אראה לכם כמה מהן. set the time. נגיד אם אני רוצה לשנות את הזמן שיהיה שוב יום מההתחלה, או שפשוט יהיה לילה, אני פשוט כותב בצ'אט או בקומנד בלוק time set day, או יש יום אמצע הלילה, יש לילה ויש צהריים. נגיד עכשיו את זה. עכשיו אני פשוט אקח את זה, עושה ככה, זהו. עכשיו אם בא לי לשנות שוב ליום, אני עושה day ותדם. זה קל מאוד וזה יכול לעזור לכם מדי פעם אם בא לכם. 2. set the weather. אפשר לשלוט במזג האוויר. אוקיי. כל מה שצריך זה לכתוב /weather ואת אחד מאלה. נגיד יש רגיל, יש בהיר, יש סופת ברקים ויש גשם. נגיד גשם. אוקיי? עושה ככה, מה? מוזר. /weather. נגיד משהו. למה זה לא עובד? נגיד אני אעשה ככה. הנה. צריך רק להגדיר פה, רק בקומנד בלוק צריך להגדיר את הזמן. מה? כשאני עושה ככה זה הגשם, כשאני מחזיר את זה, זה מפסיק. אוקיי, זה משהו שלא ידעתי, נראה לי יש את זה רק בקומנד בלוקס. בקיצור, הפקודה הבאה זה /give. להביא לך משהו מיוחד בעזרת פקודה. אז כל מה שצריך לעשות זה /give. אפשר לכל השחקנים, אפשר לכל המובים וכל השחקנים, אפשר רק לך, אפשר לשחקן אקראי, את זה אין מושג. ואפשר לעצמך פשוט, גם שזה זה. עכשיו, כל מה שאני צריך זה לבחור עכשיו. אם בא לי נגיד netherite sword, אני כותב, netherite, והנה אני מגיע לנדרייט. אני יכול לרדת טיפה, ולראות שיש לי פה netherite sword. עכשיו, אני עושה done, כאילו, או enter, ופשוט עושה ככה. והנה זה הביא לי netherite sword. אוקיי. אז הפקודה הבאה שלנו חברים היא /kill. להרוג שחקנים ומובים שאתה רוצה להרוג. נגיד. פשוט. אתם רואים את הסוסים האלה? אם אני עושה /kill all entities done והם אמורים למות. מה? טוב, זה אני מניח שזה יעבור, זה אמור לעבור. אוקיי, זה גם הרג אותי, נכון. כן, שכחתי שזה הורג גם שחקנים. הנה, ראיתם שמתו כולם. היה פשוט, אם זה טיפה לאג יכול להיות. לאג קטני. עכשיו,
הבא זה טיפי. טיפי זה אומר טלפורט. להשתגר ממקום למקום או לשחקנים. כרגע אני לא יכול להדגים לכם כי אין פה שחקנים, אבל כל מה שצריך לעשות זה סלש, טיפי, ואז אפשר נגיד את זה, את מה שפה, שזה נגיד הסיד הזה. אפשר להשתגר לכל מיני מקומות. נכון. וצריך לא חשוב. אני עושה ככה. פשוט סלש טיפי, ויש פה את השחקנים שאתם יכולים. אפשר להשתגר לעצמך, לכל השחקנים. שוב, כמו תמיד. איזי פיזי. בקיצור, זה אמור לעשות את זה, אבל זה חייב להיות שיש לכם שחקנים. כן. הבא זה טיטל. זה אומר פשוט טקסט. לכתוב טקסט. נגיד. אני עושה נגיד סלש טיטל. עוד פליירס שזה כל השחקנים. טיטל. ועכשיו כותבים את זה. אני חושב שאני יודע איך לעשות את זה. לא. אוקיי, צריך ככה, לא, אז... בקיצור, פשוט עושים את זה לכל השחקנים לשחקן שאתה רוצה, או שחקנים שרוצים. וכל מה שצריך לעשות עכשיו זה לכתוב את ההודעה. נגיד, אני כותב... מה יש? בלה. למה לא כולם? לא יודע, מה קורה? לא חשוב. אני יכול לכתוב 35, זה ככה, והנה יש לי 35 בפרצוף. אז ככה זה עובד. עכשיו, סלש מסאג' שזה אומר הודעה. כל מה שצריך לעשות זה סלש מסאג' נגיד לעצמי פשוט, ואז כותבים את ההודעה, ואז כתוב @says_GHJK שהקומנד בלוק מוסר לי את זה. משהו כזה. רגע, אני רוצה לבדוק רגע משהו שאיכשהו אני לא יודע מה זה מי. *GT אוקיי, זה סתם. עכשיו, help זה הפקודה הכי חשובה כרגע. help יכול לעזור לכם עם כל הדברים שאתם צריכים. /help. עכשיו אתם כותבים את הקומנד, נגיד אני כותב fill. טוב, זה לא זה. פשוט תעשו /help. נגיד ככה ובום. זה מראה לכם את כל הקומנדס. וכל ההסברים. אם בא לי נגיד אני אנסה help fill. הנה, /fill לאן, ובקיצור זהו. אני מקווה שהבנתם מכל ההסברים האלה. ואם הבנתם, אז אני שמח שצפיתם, תעשו סאב ולייק. אז נתראה בסרטון הבא של מיינקראפט כנראה. יאללה ביי.